יצירה של מערך ב-PHP נעשית באמצעות המילה השמורה array. כל שיש לעשות הוא להחליט על המשתנה, שמו של המשתנה שיאפשר לנו לאחר מכן לעבוד עם אותו מערך שאנחנו רוצים ליצור, ולאחר מכן לבצע השמה אל תוך אותו משתנה של הערך של הביטוי הזה. הביטוי הזה גורם ליצירה של מערך. על פי הערכים שנשלחים לסוגריים העגולות, אפשר להבין שהמערך יכלול שלושה ערכים, אשר יוחזקו בתוך חדרים, שלושה חדרים אשר ימוספרו החל מ-0. אפשר לצייר את זה. זה המערך. במערך יש שלושה חדרים שממוספרים החל מ-0. החדר הראשון מספר האינדקס שלו 0, החדר השני מספר האינדקס שלו 1, והחדר האחרון מספר האינדקס שלו הוא 2. בהתאמה ייכנסו הערכים 8, 4 ו-3. 8, 4 ו-3. המשתנה VEC מבחינתנו הוא המערך שנוצר. אפשר לצייר את זה באופן הבא. לאחר מכן ניתן יהיה לפנות לכל אחד מהערכים במערך באמצעות סוגריים מרובעות. למשל, דולר וק ובסוגריים מרובעות 0, הכוונה היא לחדר שמספר האינדקס שלו 0. כלומר, הערך של דולר וק במקום ה-0 הוא 8. ובאופן דומה, דולר וק 1, 1 בתוך סוגריים מרובעות, הכוונה לערך 4, ודולר וק ובסוגריים מרובעות 2, הכוונה לערך 3. בדוגמת הקוד הזו יש לנו חישוב של הסכום של שלושת הערכים במערך, כלומר 8 ועוד 4 ועוד 3, שזה נותן 15, והכנסה של הערך המתקבל אל תוך משתנה בשם סם. ולבסוף הדפסה של הערך של המשתנה סם למסך. כלומר, על המסך אנחנו מקבלים את הערך 15. שהוא סכום של שלושת הערכים האלה.